יצא לפני שנתיים ספר של הרב אלישע אבינר בנושא של התמודדות חינוכית עם ילדים שעוזבים את העולם הדתי. הוא מונה 4 סיבות מרכזיות. דבר הרביעי זה האווירה הפוסט-מודרנית. אנחנו חיים בעולם שבו הכל מאוד יחסי וכל אחד בוחר לעצמו את הדרך שבה הוא בוחר להאמין. אז למה שאני אבחר דווקא בדרך שכוללת את כל המצוות? נתת לי חשק להיות דקלש. בדיוק, יפה. יחד עם הלכי רוח הנוצריים האלה, שאפשר לקרוא להם פוסט-מודרנה. עוד פעם עם הפוסט-מודרנה. עוד פעם, גם פוסט-מודרנה וגם... לא, אבל גם... רגע, כל המחנכים הדתיים היום, באיזשהו שלב שולפים את המילה הזאת. חוץ מ10 רבנים ו3 פרופסורים במדינת ישראל, אני לא יודע אם יש עוד מישהו שיודע מה משמעות המילה. אם שלמה ארצי שר עם ישי ריבו בסלסולים, והאמת שאין אמת אחת, אתה מבין שמושג כזה לא היו שרים עליו לפני 40 שנה. אני חושב שרוב בני אדם חושבים שיש דעה אמיתית ודעה לא נכונה. לשמוע את הדעה שלא נראית לי, אין לי איך לסתור אותך, אין אמת אחת. נגמר הדיון. לא נגיד בעולם דתי, למה אתה לא שומר 1, 2, 3? כי אתה חושב שזה מה שצריך לשמור. אני חושב אחרת, שלום. זה קצת דומה למה שאמרתי על שורש נשמה לפני כן. שלום, והיום בעל המשמעות, אנחנו עם שניים, הרב אורי שרקי, שלום. שלום וברכה. והרב ליאור אבי, שלום. נעים מאוד, שלום. שלום. היה דיון שבוע שעבר, מאוד מעניין שברגע שהוא שוחרר, אז אפשר להגיד כל הרשת בערה, ישבו פה שניים, הרב הירש מנטורי קרתא וספי גלצלר, ובדיון הזה השם של הרב שרקי הוזכר כמה מאות פעמים בתגובות, למה לא הבאתם את הרב שרקי, למה לא הבאתם את הרב שרקי? סיבה אחת. לא מביאים מישהו עם זקן לבן מול מישהו עם זקן שחור. וסיבה שנייה, אני אשמח שאתה קצת תיגע בטענות של נטורי קרתא, כי הרבה אנשים הרגישו שהם נותרו ללא מענה. תראה, אפשר תמיד להתייחס לנקודות נקודתיות. העניין הוא שכמו שלימד הרב אשכנזי מניטו, ההשקפות האלה לא נולדו מזה שיש אדם שמכיר את הטקסט הזה והשני לא מכיר. בדרך כלל בין תלמידי חכמים גדולים, כל אחד יודע את מה שהשני יודע. במקרה הטוב. ולכן אפשר לומר שמה שגורם לאנשים לנקוט עמדה של פרשנות כזאת, לעומת פרשנות כזאת, זה בדרך כלל שורש הנשמה שלהם שמדבר. ולפי שורש הנשמה של האדם, כך הנטייה שלו לפרש ברמה גבוהה או נמוכה את המקורות. ובכל זאת, מה זה הכל רק שורש נשמה? כן, תראה, איך אומר התלמוד, מי שסומך גאולה לתפילה, הרי זה בין העולם הבא. ומי שלא סומך לגאולה לתפילה, אז יש לו חלק לעולם הבא. כלומר, יש אנשים שהם נטועים בעולם הבא, וזה גורם לעמדה שלהם במציאות. לעומת זה, אנשים שהם רק בעלי חלק לעולם הבא, הם רואים את הדברים אחרת. אני לא חושב שאפשר להסביר את זה אחרת. עכשיו, מובן מאליו שאם מישהו יביא מקור, אני אביא לו מקור נגדי, זה יהיה נחמד, זה פינג פונג. אבל אולי זה הסיבה שלא הביאו את הרב שרקי, כי הרב שרקי לא אוהב פינג פונג. אז איך אפשר בכל זאת לשכנע אנשים או לגרום להם... אני לא חושב שאפשר. אני אסביר לך משהו. אז למה אתה בא לפה? בוא נספר לך סיפור, כדי מה שיש לי לומר, יחזק אותו. כלומר, מי שהדברים האלה מדברים אליו, שזה יחזק אותו. תראה, אני זוכר לפני שנים רבות, הגיע אליי בחור בעל תשובה, מרקע חרדי. כלומר, הוא למד בישיבה חרדית, אבל הוא גם שמע אותי, והוא כל הזמן היה בהתלבטות. הוא היה שואל את הרב שלו, הרב שרקי אמר כך, ואז הוא היה עונה. אחר כך הוא היה בא אליי, הוא אומר, הרב שלי אמר ככה, מה אתה אומר? ואז מספר פעמים הוא בא אליי. אחר כך אפילו הוא הביא לי את הרב שלו. והרב שלו היה מזועזע ממה שאני אומר. עכשיו הוא אומר, עכשיו אני מבין למה התנגדו לרב קוק. ואחר כך הבחור חזר אליי. והוא אמר לי, אני רוצה לדעת, על מה אני אצטרך לתת את הדין? אמרתי לו, אם ככה אתה חרדי. כלומר, אם זה מה שמעניין אותו... כאילו, מה, הפחד מהעונש? הפחד, כן, מה הדין וחשבון שהוא צריך לתת כלפי מעלה על הדעות שלו. שזו שאלה שלפעמים גם אני שואל את עצמי, אבל שזה הפך להיות כל כך מרכזי, שזה מה שמכריע בחיים שלו, זאת עמדה נפשית חרדית, אני לא יכולתי להתמודד איתה. אז איך בכל זאת אפשר לשנות משהו בעולם? אפשר לשנות משהו בעולם, כי יש מה שנקרא הזדהויות רדומות. זאת אומרת, שאלת אותי למה אני בא לדבר איתך, אני חושב שיש אנשים שהשיח שלי עשוי להיות נוגע בנפשם, רק הם לא יודעים את זה. כן, הרבה פעמים אני ראיתי בציבור ספרדי קלאסי, שכאשר אתה אומר,
דברים שאני חושב אותם לדברי תורה, הם אומרים, כן, תמיד חשבנו ככה, רק לא ידענו שגם הרבנים חושבים כך. אז זאת אומרת שיש לפעמים, נגיד שטח מוכן לקבלת הדעות. זה גם מה שאני מנסה לעשות. זאת אומרת, באופן כללי, כשאני רואה שיש בעולם תהיות, אני מנסה לתת מענה ביחס לתהיות העכשוויות. וביחס לשלושת השבועות, או ביחס לאנטי ציונות. זאת אומרת, למה בכלל מותר לנו להיות פה? להיות פה לא כיחידים. אני חושב ששלושת השבועות זה אמת. רק שצריך להבין באיזה מצב, באיזה מעמד בהיסטוריה אנחנו נמצאים, האם אנחנו אחרי העידן של הגלות, להבין ששלושת השבועות הם דבר אמיתי, אבל זה סעיפי החוזה של הגלות, בין עם ישראל לבין העמים והקדוש ברוך הוא, ולהבין, אפשר לומר, הטרגדיה היותר נוראה יכולה להיות, כאשר אדם לא מבין באיזו תקופה של ההיסטוריה הוא נמצא. יש תקופות היסטוריות, יש מגמה היסטורית. יש תקופות שוודאי ששלושת השבועות זה מרכזי. אתה יכול לראות שהרמב"ם באיגרת תימן מתייחס לשלושת השבועות. כאשר הוא רוצה להרגיע את יהודי תימן, שיש להם שם איזה משיח שקר, שמבלבל להם את המוח, אז שם הרמב"ם אומר להם, ושלמה המלך דרך משל אמר, אם השבעתי אתכם, אם תעוררו את האהבה, הוא מביא את הרעיון. זה בדיוק מה שהרב הירש אמר. לא, אבל זה בדיוק הטענה ברור, הבעיה היא שהרב הירש פשוט לא יודע באיזה תקופה הוא חי, זה הכל. הוא לא מבין שהוא מדבר בעידן שאנחנו אחרי שלושת השבועות. אחד הדברים הכי משמעותיים בשבילי היו, וזה הרבה אנשים כתבו לי בתגובות, למה זלזלת, למה הפרצוף המגעיל שעשית כלפי הירש וזה, היה סביב הסוגיה שבסופו של דבר הוא אמר, אתה לא אחי. זאת אומרת, אני, ואולי גם אתה, או כל מי שלא מאמין בדיוק בדברים שהרב הירש מאמין בהם, הוא לא חלק מעם ישראל. כן, ברור, תראה, זה נובע מחלוקה בהבנה של מה זה יהדות. האם היהדות היא דת או לאום? ברור שאם היהדות היא דת, ככל שאתה יותר דתי, אתה יותר שייך, פחות דתי, פחות שייך. לעומת זה, אם היהדות היא לאום, אז מה שבוחן את השייכות שלך זה לאומיותך, נאמנותך לגורל הלאומי. לכן במובן הזה הוא בהחלט צודק הרב הירש, כי הרי הוא חושב שהיהדות היא דת. עכשיו אני זוכר שפעם אני אמרתי את זה לאחד מחשובי הרבנים בבני ברק, שזאת הנקודה הבסיסית שמבדילה ביני לבינו, אז הוא אמר כן, אבל יש גם דין יהודי מומר, שיש שאלה הלכתית, האם להציל אותו, לא להציל אותו וכדומה, אז זה מראה שהיהדות בנויה על יסוד דתי. אז שאלתי אותו שאלה, אמרתי, האם היהודי המומר הזה קידושיו אינם קידושין? הוא לא ענה. וזה, אני חושב שזה נקודת הפרחה. אם היהודי המומר קידושיו קידושין, אז אם כן הוא שייך לישראל. אבל מעבר לזה שאני חושב שאתה צודק, אני לא חושב שהרב הירש השתכנע, או שאותו רב מבני ברק השתכנע. אולי הצלחת לגרום לו קצת לא לישון טוב בלילה, כי כל השיטה של אותם אנשים בנויה על זה יש את עם ישראל האמיתי versus ישראל, להבדיל בנצרות, שזה הם לא נוצרים, הם נטורי קרתא, או הם כל ציבור שמגדיר את עצמו, אנחנו היחידים שחלק מעם ישראל, וכל השאר זה בררה, זה לא רלוונטי. אני מבין, אבל צריך להבין את הטרגדיה של העולם החרדי. הטרגדיה של העולם החרדי זה שבגלל העמדה הזאת, הוא הולך ומתכנס ומשתבלל בתוך עצמו. ואז הוא הופך להיות לא רלוונטי למציאות. זאת אומרת, זאת החלטה אסטרטגית, לא להיות שייכים למציאות, אלא לבנות חומות הגנה. אנחנו במלחמת התגוננות, ולכן צריך להתבצר. תתבצר כמה שאתה רוצה, אבל אתה הופך להיות כמו ההיימיש באמריקה, שנשארו במאה ה-18. אז אפשר בהחלט לגיטימי שאדם יבחר את הכיוון הזה, וזה אני חושב שזה מה שלא מבינים. כל אלה שאומרים, למה הם לא מתגייסים? הם לא מתגייסים כי הם לא שייכים לסיפור שלך. אבל לא להיות שייך לסיפור הציוני העכשווי, זה בעצם לא להיות שייך להיסטוריה, ובסופו של דבר ליהדות. שאלה שוב, אני חושב שהשאלה הכי חשובה, האם להיסטוריה יש מגמה, הרי הרב קוק כתב את מאמר הדור, ובעצם יש כאלה שאומרים, זה לא רק לדור ההוא, זה גם לדור הזה, הרי מאז עברו כ100 שנה. קודם כל ישעיהו ליבוביץ' אמר שלפי היהדות אין משמעות להיסטוריה.
ואם זה נכון, אז יוצא שצריך לגנוז את התנ"ך, כי הוא לא ספר יהודי, כי הרי 85% מהספר הוא על ההיסטוריה, והמבט האלוהי על ההיסטוריה. אני חושב שאחד הדברים המיוחדים של המחשבה היהודית זה המרכזיות של ההיסטוריה. איך אמר פעם, אני חושב שמעון פרס אמר את זה בהיסטוריה, כמו שאמר יהודה הלוי, שאלוהי הגויים הוא אלוהי העולם, ואלוהי ישראל הוא אלוהי ההיסטוריה. זה נשמע כמו הרב שרקי. אני חושב שיכול שהוא שמע אותי, לא יודע. אבל סך הכל, גם אני וגם הוא, כנראה קראנו את התנ"ך. הרב ליאור, מה ההתייחסות שלך? על מה? תבחר. יש פה המון סוגיות שעלו. אני רק רוצה לנסות להתייחס לדברים של הרב אורי. הרב אורי בעצם ניסה לומר בהתחלה עיקרון מאוד מאוד חשוב בניהול מלחמת אמונות ודעות. אתה יכול להשפיע על קבוצה מסוימת שלא נמצאת לא בקצה כזה ולא בקצה שאיתך. הקצה שאיתך לא צריך לשכנע אותה, הקצה השני לא תצליח להזיז אותה מהמקום, אתה נמצא תמיד בנקודת התייחסות לקבוצה שנמצאת באמצע. כלומר, מתנדנדים, זה כמו בבחירות. אתה לא יכול להשפיע על השמאל אם אתה נמצא בימין, אתה לא צריך להשפיע על הימין שכבר גם ככה איתך, אתה אמור להשפיע על המתנדנדים, והמתנדנדים הם אנשים שלפעמים צריכים שכנוע, לפעמים צריך להזיז אותם קצת, לפעמים צריך להסביר להם למה, מה שהם חושבים נכון. כל הדברים האלה, זה נקודות מאוד מאוד פשוטות, שכל אדם שמבין טיפה בשיווק יודע למי הוא פונה, מי קהל היעד שלו. ומה שאנחנו עושים עכשיו לדוגמה, יש אנשים בין המאזינים שאולי מסכימים לאנשים שיושבים ורוצים לשמוע מה הם חושבים. יש אנשים שמתנגדים אלינו ורוצים לדעת מה תשיב לאפיקורס. ויש אנשים שסתם נמצאים בין לבין ורוצים שיזיזו אותם אולי עוד טיפה כדי שהם ידעו את הכיוון הנכון. זאת סוגיה אחת שעלתה בהתחלה. וזו סוגיה מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, חשוב לדעת למי אתה מדבר. ואני חושב שזה חשוב גם כשאנחנו מדברים בתקשורת, חשוב לדעת למי אנחנו פונים. זאת אומרת, אנחנו בסוף גוף תקשורת. גוף תקשורת צריך לדעת מי קהל היעד שלו, ומה יכול לקרות בתוך קהל היעד הזה. נקודה אחת. נקודה מספר 2, הרב העלה פה את סוגיה שהעלינו אותה גם כשהקלטנו את הפרק על הסוד הישראלי, המושג איוב של הרב יהודה ליאון אשכנזי, הפרשנות המיוחדת שלו לאיוב, הוא בעצם אומר שאיוב הוא דמות הצדיק שנמצא בתקופת המעבר, שבין תקופה אחת לתקופה שנייה, והוא חווה איסורים, והאיסורים הם לא ברמת הפרט, כלומר ברמת הפרט הוא צדיק, כלומר הוא אדם שמוסר את הנפש אולי אפילו על תורה ומצוות וכן הלאה, אבל ברמה הזהותית הוא חווה איסורים. למה? כי הוא לא עשה את המעבר הזהותי המתבקש מתקופה לתקופה. תזכיר לנו רגע, איוב בין איזה תקופה לתקופה הוא חי? חז"ל אומרים בסוף פרק ראשון בגמרא בבבא בתרא, שהם מביאים שם דעות שונות מתי איוב היה, או שהוא היה בתקופת יציאת מצרים, או בתקופת דוד המלך, או בתקופת בית שני, או בתקופת, מה עוד יש שם? שאול ודוד. בקיצור, יש שם כמה עניינים. השופטים. כן, השופטים. הרב אשכנזי בעצם ניסה להבין מה משמעות הסוגיה, והסביר שאיוב הוא הצדיק שנמצא בתקופת המעבר. אבל מאחר והוא לא יודע לעשות את המעבר הזהותי המתבקש, מה שקורה שהוא חווה איסורים. האיסורים הם לא ברמת הפרט. ברמת הפרט הוא אדם מקסים, צדיק, טוב, הכל סבבה, אלא מה? שברמה הזהותית הוא לא מבין שעברה תקופה. אגב, דיברנו על זה גם בהקשר של הורים, גם הורים יכולים לעבור כזאת תקופת איסורים, כלומר, הילד עבר לשלב אחר, וההורים הם 100% של התקופה הקודמת, ובגלל שהם לא יודעים להתאים את עצמם לשפה האחרת של התקופה האחרת, הם חווים איסורים. לא הוא אשם ולא הם אשמים. מי שאשם שם זה, טוב, הם קצת אשמים, כי הם לא עשו את המעבר הזהותי המתבקש. בקיצור, זה המשגה לדעתי שפותרת הרבה מאוד מהבעיות של המחשבה. יצוין שהדברים האלה של הרב אשכנזי מצוטטים על ידי אברהם לבני בספר בוודאי, אמרתי, הסוד הישראלי. הסוד הישראלי. אגב, חשוב לי לציין שלדעתי בזה הרב אשכנזי ולבני בעצם מתמודדים עם פרשנות אחרת לאיוב של הרב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק מזכיר גם את הסיפור הזה, אני לא זוכר, זה מופיע גם בדברי השקפה וגם בסוד היחיד והיחד, אבל זה מופיע באחד הספרים המקוריים שלו, והרעיון אולי בכל דודי דופק, אני לא זוכר בדיוק איזה מאמר, אבל הוא גם מסביר שאיוב הוא סוג של דמות שלא מתאימה את עצמה לתקופה, אבל הרב אשכנזי מתאים איזו התאמה מיוחדת לפרשנות הזאת. בהקשר של חינוך, האמת אחד המושגים שהכי מעצבנים אותי זה המבוגר האחראי.
זאת אומרת שתמיד המבוגר הוא האשם, הוא האחראי, הוא זה ש... כלומר, אין שום נתינה של אחריות לילד. לא אשם, לא אשם. זאת אומרת, האמת, אני קורא עכשיו ספר, כדאי אולי להכיר, שיטת איייקה להורות מיטיבה. אני לא זוכר בדיוק, אהרון לבוב, אני חושב, זה שני כותבים, ספר מאוד מאוד מעניין. אני לא יכול עדיין להגיד את כל מה שאני חושב עליו, כי לא קראתי את כולו, אבל אחת הנקודות, הוא מדבר שם איך ההורה יכול להפוך להיות מגדלור. מגדלור, הכוונה, ובמובן הזה אני חושב שזה דומה מאוד לדברים שהרב אורי אומר פה, גם איך אתה לא הופך להיות דמות סמכותנית כזו, שלא מעבירה גם את האחריות על הצד השני. התלמיד, הילד, הוא לא איזה אדם שאמור להיות תלוי בך. הוא אמור להיות אדם שאתה נותן לו מקום, יש לו נוכחות, יש לו עוצמה, אבל אתה מחנך שלו. כלומר, יש לך אחריות עליו, אבל גם לא יש אחריות על עצמו. ואם אדם לא יודע להיות הדמות הזאת שלוקחת תלמיד או לוקחת ילד ומעצימה אותו, כלומר, אתה סובייקט, בעל שכל, בעל יכולת, ואתה בעצם הופך את עצמך להיות דמות שהוא תלוי בך, בסוף אתה גם תהיה דמות שמנצלים אותה. זאת אומרת, הצד השני של דמות סמכותנית, זה דמות שהיא כל כך מרכזית, שהילד אומר, אוקיי, הכל אצלו, סבבה, אני אנצל אותו כמה שאני רוצה. בקיצור, זה... יפה, אני אוהב לשמוע מפיך שיעורים שלי על החינוך, זה נחמד. אגב, אתה אמרת שאתה מתעצבן מהמושג של המבוגר האחראי. טוב, אז אני מוכרח, אתה מרים להנחתה, אני דווקא בעד הרעיון של המבוגר האחראי. במובן הזה, שמה שהמחנך צריך לעשות, ואף אחד לא יכול לעשות במקומו, זה הצבת סולם הערכים. ברגע שיש הצבת סולם הערכים, אז החניך מחליט, באמת, מכוח בחירתו החופשית, האם הוא נאמן לסולם הזה או לא נאמן לסולם הזה. אבל המידע, מה מצופה ממך, זה לא יכול לבוא מהתלמיד. לא, זה ודאי. אבל זה שבכל סיטואציה, כל דבר שקרה עם הילד, זה אשמת המבוגר. האשמה, תעזוב, זה אשמה. דווקא האשמה זה מה שבא לך לפתור את הילד. זה ברור שאנחנו לא שם. הרב ליאור הסביר את זה יפה מאוד, אז אני לא רוצה לחזור. זאת אומרת, הרב, אתה מתכוון לסוג של קביעת הסט, הכוונה, סט הערכים, הכוונה. אם הילד לא יודע מה מצופה ממנו, מה רוצים ממנו, אז איך הוא ידע מה... בדיוק, הוא לא יודע אם הוא מורד או לא מורד. בדיוק. כל גם מה בא לו, איפה זה פוגש אותו. לכן יש משפט שמאוד חשוב שכל ילד ישמע לפחות פעם אחת בחיים. פעם אחת זה מספיק, אבל פעם אחת. כי אני אמרתי. מכיר את הביטוי הזה? אני מכיר, אני מצאתי אותו. אני כל יום אומר, למה? כי אני אמרתי. אחר כך תרצה הסברים, עוד חצי שעה, בסדר, אפשר, אני אשמח להסביר לך. אבל יש פה כזה מלחמת התשה. תשטוף כלים, או תפרק את הקניות. למה? הרי הוא לא שואל למה. הוא רוצה השעיה, זה כמו 7 כפול 19. 7 כפול 19, זה התרגיל הכי עתיק בספר. כולנו עשינו אותו להורים שלנו. ואז הילד שלך עושה לך אותו, ואתה, באתי אתמול, אני לא עשיתי זה. נכון, אבל יורשה לי להעיר למחנך הדגול. אני חושב שמאוד מאוד חשוב שהילד יבין בהקשר הזה, לא רק מה מצופה ממנו, אלא מה המערכת שקבעתם ביחד, אני לא מדבר על ילדים קטנים. מה זה ביחד? הבכור שלי בן 7, בואו נעשה רגע. טוב, אז בסדר, זה עולם אחר, בסדר, עולם אחר. נעבור לנושא אחר. אבל אולי גם יש עוד הורים פה לילדים בני 7, שצריכים לדעת איך מנהלים ילדים בני 7. ילדים בני 7 הם 133, נכון? 133? אולי, לא בדקתי. הנקודה, לפחות מהספר הזה שהזכרתי לפני כן, זה שאתה יכול להניע בן אדם לתהליך שישתף איתך פעולה, בגלל שהוא מזדהה עם הערכים שלך, או שהוא רוצה להרוויח משהו, והוא יודע שאם הוא לא יעשה את הדבר הזה, הוא יפסיד. כלומר, אתה יכול להציב סוג של מערכת, שאו שהוא ישכנע אותו באופן הגיוני, או שהוא יגיד, שמע, אני רוצה נורא שאבא יסיע אותי לאיזה מקום, אבל אני יודע שאם אני לא שוטף כלים, אז לא מסיעים אותי למקום הזה. זה לא נקמה, לא פגענו בך באופן אישי. הנקודה היא שתבין איך העולם עובד. וזו נקודה מאוד חשובה, שאני חושב שלא מספיק, הורים כאילו אומרים, או שהילד מזדהה איתי, או שאני כופה עליו ככה. ויש גם עולם של אמצע. או שהוא מזדהה אותי או שנתחנן. בדיוק. לא, כי הקטע של כפייה בכלל לא נמצא אצל הרבה הורים. אין, אסור לכפות. הנקודה שהתמה של הספר היא שבעצם בעבר היה חינוך גברי. חינוך גברי אומר ככה, סמכותנות. העולם עבר לחינוך אימהי, כלומר הזדהות.
או שהילד מזדהה, או שהוא לא מזדהה. והם מציבים שם בעצם מנעד ביניים, לא חייבים או להיות בצד האימהי של הזדהות, לא בצד הגברי של כפייה וסמכותנות. אומרים, בוא ננסה למצוא את השדה שבו אתה נפגש עם הסובייקט. הכוונה, יש לו עוד דברים שהוא מוכן. בקיצור, אתה אומר להירשם לחוג לפסיכולוגיה אדלריאנית. יש מצב שזה משהו כזה, אבל אני לא חושב שזה לא בדיוק אדלריאני. אבל לדעתי זה גם חשוב מאוד בוויכוחים. הכוונה, סמכותנות זה אומר, אני צודק, תקשיב לי, או בוא ננסה לשכנע אותך, לא, יש דבר שאתה מוכן להבין שאתה חלק ממרחב מסוים, ואתה מבין שאם אתה לא תעשה ככה אתה תפסיד, סתם תיקח את הרעיון הזה נגיד לוויכוח עם חרדים. יש בו, נגיד, עם חרדים, או לא משנה עם מי, אתה מבין שאתה חלק מחברה, שאם אתה תתנהל בצורה מסוימת, יש לזה מחירים, יופי, מעולה, יופי, אז זהו, זה המקום שבו אני רוצה אותך. בוא ניקח, לפני שהרב גם יגיב על זה, אולי אתה רק צריך להגיב ברוך הוא ברוך שמו ואמן, אבל יש בעצם את שני העולמות האלה, גם בתחום הפילוסופיה הפוליטית, או בתחום של פילוסופיה בכלל, יש את אריסטו, שאומר, תתרגל, ואז בעצם זה יהפך להיות הטבע שלך. Fake it until you make it. נכון, זה אריסטו. הוא אומר, החינוך הוא אימון. הוא אימון, הוא אילוף. זאת גישה גם שאפשר לקרוא לה גישת התמריצים. תגרום לו, תכפה עליו להגיד תודה, עד שבאמת הוא יתחיל לשאול עצמו שאלות כאלה פילוסופיות של וואו, איזה חשוב זה להגיד תודה וזה, אבל העיקר זה האילוף. העיקר זה תחזור על אמירת תודה 2000 פעם, זהו. והגישה השנייה היא גישה, אפשר להגיד של ז'אן ז'אק רוסו, של הספר אמילו על החינוך. טוב, יש לו מלא אמון באדם, זה לא יאומן. ומה איתך? מה איתך? הרב אורי, לפני שאתה מגיב, אני רק אגיד משהו. כמה הקדמות. אחד, אולי הרב מכיר, הרב דוד אהרון. הרב דוד אהרון הוא רב אמריקאי, יהודי אמריקאי נפלא, ממש חדשני, ויש לו סרטוני אנימציה על אמונה. ואחד מהדברים שהוא אומר שם, אומר לא fake it until you make it, fake it until you awake it. וזה לדעתי חשיבה שהיא קצת דומה לחשיבה פנימית, מה שנקרא תפיסה פנימית, רואה בהרגל סוג של יכולת לעורר את האדם לטבע הפנימי שלו. וזה אולי כן, השאלה היא ככה, האם הטבע הפנימי שלנו הוא טוב? אתה יודע, אתם מדברים על התמימות של הילדים, תיכנס רק רגע לחצר בבית ספר בזמן ההפסקה. כמה הכל תמים. כן, כן, אז אנחנו גם נוכל לדון בזה. תראה, סך הכל אני רגיל לחלק את הדברים ל4 שיטות. אוקיי. יש מי שאומר, האדם טוב. ז'אן ז'אק רוסו, תיקח את האדם, אל תבלבל לו את המוח, תראה שזה יהיה צדיק. יש השיטה ההופכית של פרויד. פרויד אומר שהאדם הוא כל כולו יצר הרע. אדם לאדם זאב, והחברה היא זו שכופה עליו את הערכים, וככה הוא ניצל מהברבריות. תרבות ללא נחת. יש הדעה השלישית שהאדם הוא דף לבן, טבולה ראזה. הוא לא טוב ולא רע, אלא הוא יהיה מה שהוא יעשה מעצמו. נגיד ג'ון לוק. כן, או היידיגר, אם אתה רוצה יותר קרוב אלינו, או בכלל, הביהביוריסטים. ומה האמת? כדעה של היהדות כמובן, שיש לאדם יצר הטוב ויצר הרע. וכל השאלה היא איך לשפוט את העובדה שיש לי יצר הרע. האם לראות בזה כללה, כמו שהנצרות רואה, ואז בעצם החיים הם מומללים בגלל שיש לי יצר הרע, או לעשות ברית קודש בין היצר הטוב ליצר הרע, להשתמש אחד בשני, על מנת להגיע למטרות חיוביות. אבל בעולם החינוך, נגיד, ניתן את הסוגיה הכי קלאסית. הטעות החינוכית המצויה, זה שהמורה אומר, תראו, זה טבעי להתפלל. זה לא טבעי להתפלל, אני מעדיף להישאר תחת הפוך, זה ממש נעים שם. אז למה אתה אומר שזה הטבע שלי? זה הטבע הנשמתי שלי, הנשמה שלי רוצה להתפלל. אבל במודע שלי, מה שנקרא הנפש, אז לא. כן, מה אתה אומר? אבל אני רוצה ללכת לסוגיה הכי קלאסית של חינוך, שבת בבוקר, לקום לבית כנסת עם אבא. מה שאמרת, להתפלל. אז אבא יכול לבוא וללכת לגישה הביהביוריסטית של ג'ון לוק, ולהגיד לו, מתוק, תגיע, נרשום לך עוד כוכבית, עוד נקודה, עוד זה, עוד זה, עוד זה. בסוף פלייסטיישן, בסוף טיול לאירופה, בסוף תקבל 100 שקל בסוף שבת. תקבל דמי כיס. מי שלא בא לבית כנסת לא מקבל את ה-100 שקל דמי כיס, או את ה-4,000 או כמה שזה לא יהיה. גישה רעה, בא ואומרת, הוא רע ממילא.
אנחנו או מוותרים עליו, או לוקחים אותו, מה זה בכוח, כי הרי צריך להתנגד אין צורך לשכנע. כן, מה לשכנע ישר, יצורה. מכה, בוא, אתה שופך עליו דלי מים, ואתה מרטיב את הסדינים, ועובר על איסור כיבוס, והגישה הטובה אומרת, אם הוא לא קם, כנראה הוא לא הבין, ואז אתה חופר לו את הנשמה, נכון? הגישה של ז'אן ז'אק רוסו, זה לחפור לו את החיים, או דוגמה אישית, למי שלא אוהב לחפור את החיים לזה. אתה יודע, יש לרבנו סעדיה גאון, במקרה שאתה... בספר... הנה, במקרה הספר, תראה למצלמה. כן. שיעורי הנזיר לספר האמונות והדעות. כן, כיתב אל-מוכתר פי אל-אמנת ואל-אעתקאדת של רבנו סעדיה גאון אל-פיומי, שהוא אומר, הוא מנסה, באחד החלקים הוא מדבר על מה השורש של העצלות. למה אנשים עצלים? שאלה טובה, לא? כן, בני אדם. לא, הוא אומר פשוט, כי יש להם אינטואיציה של מה זה עולם הבא. הם יודעים שיבוא זמן שלא צריך לעבוד. זה הזמן של קבלת השכר. אז אם אתה אומר לילד הזה שנמצא תחת השמיכה, זה שאתה ישן שם ולא רוצה לקום, זה בגלל שאתה משתוקק לחיי העולם הבא. אז מה תהיה התגובה שלו? סוף סוף מישהו שמבין אותי. שמבין שיש ערך, שהוא יודע להעריך את העצלות שלי. ואז אני גם מבין זה לא הזמן. יש זמן אחר בשביל לנוח, זה אחרי החיים. בינתיים אנחנו נקום לתפילה. זה מתאים לפולניות. ככה אתה אומר. לא, אבל אני באמת שואל, האם... הרב, בספר מסילת ישרים הרמח"ל, זו לא עמדתו. זאת אומרת, העמדה שלו היא שטבע האדם הוא עצלות נובעת, כי אפריות החומריות גס. זה ההוכחה שרמח"ל לא כתב את אמונות ודעות. נכון. יפה. כן. אבל בעצם כל החינוך שלנו ספוג ברוסיאניות הזאת, באדם הוא טוב וזה, ואם הילד לא עושה משהו זה כי הוא לא מבין, הרי אם הוא יבין, הוא יעשה מיד, וישר הדברים יסתדרו, וגם אותם רוסיאנים אומרים לנו שהתמריצים פוגעים בחינוך, כי בהתחלה לא יעשה זה בשביל ההוגיעה, בשביל הצ'ופר, בשביל הדמי כיס, ואז האבא כבר לא יהיה לידו, כבר לא ייתן לו את הצ'ופר, אז הוא יגיד, עשיתי בשביל הצ'ופר, אני כבר לא עושה בכלל. לא, הוא יעשה זה בשביל צ'ופר יותר טוב. בשביל להיות רב. כן, ואחרי בשביל להיות רב ראשי לישראל. ואחרי זה בשביל להיות ראש הממשלה. כן, אבל זה בעצם... ובסוף יגידו לו, זה בגלל שזה האמת. אז למה לא עברתם בהתחלה? אני אגיד לך משהו אחר, אני אגיד משהו אחר פה בפורום המכובד הזה. אני חייב לומר לכם יש הרי גמרא מפורסמת של רבי ישמעאל, שאומר לתלמידים שלו ברכה לפני שהוא נפטר, אני לא מצטט במדויק, אבל שאני מאחל לכם שמורה בשר ודם... רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי, שיהיה בורא שמיים עליכם קורא או בשר ודם. אוקיי, בדיוק, נכון. אז אני מרגיש... זה לא נכון. מה? זה רבן יוחנן. רבן יוחנן בן זכאי. אוקיי, זה טוב שכולם מתקנים את כולם, ובסוף הרב מתקן את כולם. אני ממש מרגיש, נגיד 3-4 שנים האחרונות, מאז שכן אנשים מזהים אותי ברחוב, ו90% מהאנשים לא באים להגיד שלום, נו לכם. חתימה על הילדים. לא, אז אני ממש מרגיש בעצמי שההתנהגות שלי נהיית הרבה יותר מוקפדת, הרבה יותר ראויה, אני לא מרשה לעצמי דברים שהרשיתי לעצמי לפני 6-7 שנים, שהייתי סתם אדם אנונימי ואף אחד לא הסתכל עליו, ואני חושב שהדבר הזה של יראת בשר ודם היא דבר סופר חשוב, זאת אומרת, הנה בסוף, למה אתה מתנהג טוב? גם בגלל שאנשים אחר כך לא ירננו ויגידו, ראיתי את אמיר, הוא עבר באדום, ראיתי את אמיר, הוא... אני אגיד לך בסוד, גם הקדוש ברוך הוא, אני אגיד, זו אמירה קצת חצופה אולי, אבל הקדוש ברוך הוא גם מתחפש לבשר ודם, וכך הוא מתגלה אלינו. נכון? הוא רוצה שנחשוב הוא מסתכל עלינו כל הזמן, האח הגדול. אני בא ואומר שכאילו גם כל טבע הקיום שלנו, שלושתנו גרים בעיר גדולה, בעיר של מעל 1,000,000 אנשים. מצד שני, חלקנו, או כולנו אנשים שהם אנשי ציבור, והם מזוהים. אז אין לנו אנונימיות, אבל רוב האנשים שמאזינים לנו, הם חיים באנונימיות בתוך עיר גדולה, מה שפעם, עד לפני נגיד 100 שנה, לא היה מציאות כזאת, לא היו ערים כל כך גדולות. אנשים חיו בכפרים קטנים, ביישובים קטנים, כולם הכירו את כולם, כולם אמרו, זה הבן של ההוא, זה הנכד של הזה, זה הבן דוד, זה החבר. זה מרחוב רשבי. ואיזה רחוב, מה פתאום? זה מהבית החום. ואני חושב שהדבר הזה יצר מציאות שבה יש הרבה מאוד לחץ חברתי שגורם לאנשים בסוף להתנהג כמו שצריך. כאילו, אתה אומר משהו מאוד מאוד מעניין, חז"ל אומרים, אחת העצות
של אדם שרוצה לחטוא, שילבש שחורים, כתף שחורים, וילך למקום שלא מכירים אותו, ושם יעשה את החטא. בדיוק. אתה אומר בעצם שהמציאות האורבנית, המערבית, המודרנית, יוצרת בכל מקום זרות, ניכור, ותחושה שהאדם יכול לעשות מה שבא לו, איפה שבא לו, ואף אחד לא מכיר אותו. בדיוק, נכון. נגיד, אני חשבתי לעבור לגור, אני עובר מהבית הזה, זה הרעיון האחרון שמוקלט באולפן הזה. אז חשבתי לעבור לגור בבניין גבוה, ככה 20 קומות, באיזה מקום, נוף, שקט. מדבר. וזרות, בדיוק. זאת אומרת, שרק בקבוצה של הבניין, יש כמו עכשיו במקום שאני עובר עליו, אותו מספר אנשים. ואמרתי, אתה לא מכיר את האנשים במעלית. אתה לא יודע אם הם סוחרים, אם הם הבעלים של הזה, אם הם אורחים, אתה לא יודע אם הם שליח. אגב, תדע לך שבאמת ביישובים, נגיד, יישובים קהילתיים נקרא לזה, זה דבר מאוד מאוד מיוחד, התמיכה ההדדית. זאת אומרת, מתי שנגיד אישה, בעלה נמצא במילואים, כולם תומכים בה, כולם סביבה, יולדת, בום, אוכל. זה דברים שבעיר אין, אלא אם כן אתה בונה קהילה בתוך עיר. זו נקודה חשובה. הרב? צריך קהילה. האדם זקוק לקהילה, הוא רק צריך להחליט את מי הוא רוצה להכניס לקהילה שלו. כשאתה חי ביישוב קטן, מגיע מרצה. ואז כולם אומרים, טוב, זה לא נעים, הוא הגיע וזה, אז צריך שיבואו, וכולם מפנים את הערב. כן? ולעומת זה, כשאתה בעיר, אתה חופשי באמת. אבל אז אתה אחראי לבניית הקהילה שלך. נכון. אז איך באמת יוצרים את הדבר הזה באופן שהוא מלאכותי בתוך מציאות שהיא מאוד מאוד בעייתית, נגיד, כמו עיר גדולה, אני חושב רובנו, כולנו גרים בעיר גדולה. אתה גר בבית. זה סך הכל, זה סגור, יש לך תקרה, קירות, רצפה, אתה לכאורה כלוא. לכאורה. מצד האמת אתה חופשי. כי בתוך המרחב הזה יש לך אין סוף אפשרויות. כך שבעצם אפשר לומר שאנחנו חיים באיזה מין דואליות כזאת, בין הכליאה כביכול, לבין החירות הפנימית. ברגע שאתה סגור בתוך עצמך, אתה מגלה שאתה בן אדם חופשי. כן, רק אני אומר, דברים שבעבר נוצרו באופן מאוד מאוד, כחלק מחוקי הטבע. פשוט כולם הכירו את כולם, אז זה הלחץ חברתי, אז אנשים התנהגו כמו בני אדם. לא, אנחנו בעולם אחר. זה בדיוק מה שאמרנו לפני כן. לא, כי שאתה צריך לדעת באיזה תקופה אתה חי. אני אתן את הדוגמה הכי קטנה. ביום שישי הלכתי לקנות פלאפון, ואותם אלה שמכרו לי את הפלאפון, נתנו לי איזה QR קוד, אמרו לי בבקשה תסרוק ותדרג אותנו. עכשיו, ברור שהאפשרות לדרג, וזה שבכלל אתה יכול לדרג חברות בזאפ, או בכל מיני זה, או באמזון, זה שאתה קונה ממישהו בצד השני של העולם, ויש לו אחר כך דירוג, או ב-Airbnb, שאתה מזמין בית, אתה יודע שיהיה בסדר, כי יש את האפשרות להיזון חוזר. הם בעצם שוברים את האנונימיות. הם אומרים, זה לא שאתה מזמין ממשה, ואחר כך מישהו אחר יזמין ממשה, ואף אחד לא ידע על משה כלום, אלא יש ממש ממוצע. נגיד, אני מארח ב-Airbnb, והממוצע שלי הוא 4.92 מתוך 5, ואני מאוד שמח, אני דואג תמיד שהלקוחות יהיו הכי מרוצים שיש בעולם. אבל אני אגיד לך דברים טובים. לא, ואני גם רוצה ההפך את הדבר הזה. והדבר הזה פשוט שובר את הזרות, אבל בעולם נגיד של תורה ומצוות, בעולם של בית מדרש, בעולמות האלה, בעולמות של בכלל להיות אנונימי בתוך עיר, אין את האיזון החוזר הזה. אכן. נו, ואז מה? אז איך מתגברים על המשל? תחת זה כנתון, מה אכפת לך? הרי תמיד אנשים שואלים, איפה לחיות? במקום כזה או במקום הזה? מה שנוח לך. מה אתה עושה מזה עניין? לא, אבל אם אף אחד לא יודע, אף אחד לא מכיר אף אחד אחר, וכולנו חיים בזרות כזה. כן, אנחנו בעולם שכל כולו נתון לאינדיבידואליזם קיצוני. העולם המערבי באמת הוא אינדיבידואליסט, והשאלה האם זה עשה את האדם למאושר יותר. ואנחנו יודעים שכמות הצריכה של נוגדי דיכאון בעולם המערבי היא אדירה. אז אולי זה לא כל כך הצליח. אז מה התרופה חוץ מאשר דברים שעובדים לנו על הכימיה? יש דגם נפלא שהמציאה היהדות, זה דגם הקהילה. ודגם הקהילה, למשל זה שכולם הולכים לבית הכנסת. זה לא רק כדי להתפלל, זה כדי להתפלל ביחד. הרב אומר שלא באים לבית הכנסת להתפלל. לדבר. כן, כן. טוב, האמיתי זה ההבדל בין צורת סידור הספסלים בבית כנסת אשכנזי ובית כנסת ספרדי. כלומר, בבית הכנסת האשכנזי שבו יש שורות, אז החזן רחוק, והוא אמור להיות הקשר עם הקדוש ברוך הוא. לעומת זה, אצל הספרדים, הספסלים מסביב לבימה, והחזן עומד באמצע. אז זו חוויה חברתית. אנחנו באנו להתפלל ביחד. לכן תמיד אני אומר, בישיבות תיכוניות שאלו אותי כמה רמים, מה לעשות כדי שהתלמידים שלנו יאהבו את התפילה?
קודם כל, כשהם שואלים את השאלה הזאת, אני כבר מבין שהם לא אוהבים את התפילה. אז אני אומר להם, תעשו תפילה ספרדית, סידור ספסלים כזה, תראו שזה יעבוד. באמת? זה עובד? אני חושב שכן. האמת הייתי פעם רם, בעוונותיי, בישיבה שהיא ספרדית, אבל מאוד ספרדית אפילו, כזה כל התלמידים 100% ספרדים, הרב, כל הרבנים ספרדים, אבל סידור הישיבה בבית כנסת, בגלל שמישהו תרם את זה, היה אשכנזי. לא אהבו להתפלל. לא אהבו להתפלל. ברור. למרות שכולם אהבו לסלסל וזה, וגם היה את הסליחות, אז כזה, פותחים את השנה עם סליחות, מה זה כיף? כל אחד מסלסל ומראה את כישרונו בזמרה. הרב אורי, באמת זה פתרון? זה הפתרון? תנסה. קובה. אני יודע פשוט על ישיבות שזה בנוי ככה וזה לא עובד. אמרתי לפודקאסט הזה מרעמים, שינסו. אולי גם בסוף הם לא אהבו להתפלל. כל הזמן מדברים על שסעים בחברה הישראלית ועל בעיות, ותמיד הציונות הדתית אומרת על עצמה שהיא גשר, ואני המצאתי איזה ביטוי לפני משהו כמו חצי שנה, ברעיון אצל ארז תדמור, על גשר דורכים. יפה, יפה מאוד. תגובת הרב? אני זוכר שאחת הדמויות המפורסמות בציבור הדתי-לאומי, בעל תשובה אגב, אמר שילמנו מחיר גבוה מדי על זה שאנחנו גשר. כן, אז אני אומר, טוב, תגיד תודה שיחזירו אותך בתשובה. כן, ברור, השאלה היא ככה, תמיד שאלה, איפה החינוך מצליח יותר, איפה יש יותר דתל"שים, פחות דתל"שים, כל מיני דברים כאלה. השאלה היא אחרת לגמרי, מה התורה רוצה מאיתנו? ואם התורה רוצה מאיתנו קידום ערכים או התנהגויות, שגם מייצרות דתל"שים, אז מה? ככה התורה רוצה. שמעתי פעם ממך משהו אחר שבא ואומר, מבין הילדים של אותם מתנחלים ביהודה ושומרון, שחלקם הגדול ציונות דתית, כמה מהם הצביעו מרץ? כמה מהם הם הפכו לשמאלנים? ואז אתה אומר, הנה הוכחה שהחינוך עבד. מה שבאמת חשוב לנו זה ארץ ישראל ולא התורה. אם היה חשוב לנו באמת התורה, גם לא היו חוזרים בשאלה. אני חושב שזה מאוד חשוב לנו התורה, כי אנחנו לא מבינים שמה שהתורה אומרת זה ארץ ישראל. זה מה שהתורה אומרת. כלומר, על מה הקדוש ברוך הוא כרת ברית עם עם ישראל? עם אברהם, יצחק ויעקב. מה התוכן? ארץ ישראל. כשרות, שבת. מה? עם האבות? זה בא אחר כך בימי משה. אבל זה אומר שגם צריך להבין את דברי משה על רקע זה. למה יש כשרות? להבדיל אותנו מן העמים. כן? למה יש שבת? כי זה אותי ביני וביניכם. ביני וביניכם כאומה. ברור? אז זאת אומרת שאם אתה לא מבין את הממד הלאומי של המצוות, אתה מפספס את מהותה של התורה. עכשיו, ברגע תמיד אמרו לי אנשים, תלמידים שלנו מעריצים יותר חיילים גיבורים מאשר רבנים גדולים. אני תמיד אומר, זה ברור, כי אתם מלמדים שהרבנים הגדולים אומרים משהו אחר מאשר איש הצבא. אבל תסתכל בתורה, מה עושה אברהם אבינו? הוא יוצא למלחמה כדי להציל את אחיו. כן, תשימו לב, זה המפעל הגדול שלו. זה דבר נורא מעניין, פתאום שמתי לב, משה רבנו דמות התורה הגדולה, הפגישה הראשונה שלנו איתה זה שהוא נלחם, והפגישה האחרונה שלנו איתה זה כשהוא נלחם. נכון. מלחמת מדיין, הפעם הראשונה שהוא נלחם. ואתה על במותי מותי דרוך, אלו המילים האחרונות שלו בעולם הזה. כן. כמה סטרילי. אז איך בכל זאת גורמים ליותר ילדים להמשיך בדרך שלנו, לא רק בדרך שלנו בלי כיפה, אלא גם בדרך עם כיפה ו... השאלה היא ככה, אם אתה אומר איזשהו תוכן, והתוכן הזה לא מתקבל, סימן שיש איזושהי תביעה של הנפש שאתה לא סיפקת. ואתה צריך לדעת מהן התביעות של הנפש. זה הרב ציודה תמיד היה אומר, תורת השם תמימה משיבת נפש. מתי היא משיבת נפש? כשהיא תמימה. מה זאת אומרת שהיא תמימה? שהיא מקיפה את כל תביעות הנפש של האדם. אני אתן דוגמה מעצמי. כשחזרתי בתשובה, אז... דוגמה אקראית, כן? דוגמה אקראית חלוטין. אז היה לי מאוד קשה להתפלל בבית כנסת, כי להתפלל ממש בבית כנסת, במניין, כי כל הקטע הזה של התפילה הוא מאוד ארוך, ואומרים להם את הדברים כל כך לאט, ויש כל כך הרבה מי שברך, וקדישים. אז זה כל הקטע בכנסת ספרדי. בכלל, זה מהיר מאוד. עד שהבנתי שכמו שהרב תמיד אומר, צריך לבוא ולא רק ללמוד מה יש בשולחן ערוך, צריך לראות מה אנשים עושים. ואז דיברתי עם חברים שלי, ואמרו לי, מה זאת אומרת? אתה לא מביא ספר התפילה? אמרתי, כן? זאת אומרת שהתפילה... לפחות ספר קודש, אתה יודע. בשביל זה יש אלונים בבית כנסת. לא, אלונים זה... לא, אלונים זה בשביל הפרסומות. אלונים זה לחלשים. אז ממש אפשר להביא ספר, ואז אתה עדיין בתפילה,
אתה עדיין אומר רמן, אתה עדיין חלק. לפחות נגיד אתה מקיים, לא צריך להיות תמיד עם האצבע איפה שהם נמצאים. אתה מקיים את המצווה היפה להיות נאמן למסורת האומה. בדיוק. כן, להתפלל לא התפללת, אבל לא נורא, לא בשביל זה באת, כן, בסדר, זה ציני מאוד. נגיד אני רואה את הילדים שלי, כמה קל להם לברך, ברכה ראשונה, אחרונה, אם מזכירים להם, בסדר, הם קטנטנים, הם גם לא יודעים לקרוא, חוץ מהגדול, וכמה קשה להם ברכת המזון. ואז אמרתי, בשבת, ממש אתמול אמרתי, אולי אני אלמד אותם את ברכת המזון של הרמב"ם. שלא יהיה להם כזה מעמסה, משהו שהוא, שליש באורך? משהו הרבה, כן, ממש קצר. כן, וזה דאורייתא ודאי, הרמב"ם, אנחנו לא זה. אולי לעבור לדבר כזה שהוא... טוב. יותר קל לשלם בעל פה, לא צריך את הברכון, לא צריך את הלוגיסטיקה. כן, זו תרופה נקודתית. כלומר, זה תראה, אני תמיד אמרתי שכשאני אהיה בסנהדרין, הדבר הראשון שאני אעשה, אני אבטל את התחנון של שני וחמישי, הוא ארוך מדי. אחרי זה אנחנו נעבור לדברים פחות חשובים, אבל קודם כל הדבר הזה, כי זה באמת מכביד. או לדאוג לברית מילה. כן, אבל בסדר. או לחתנים, חתנים חייבים להתפלל במניין, לא יודע מה הם עושים בבית עם הכלה הטריה. בזמן התלמוד זה לא היה ככה, היו מתפללים בתוך הבית עם השושבינים, כן, אבל בסדר, אני מבין שיש לפעמים צריך קצת להשתחרר מהכבדות וכדומה, אבל אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. האם הדבר הזה, האם אתה זורם, או שאתה בא לצאת ידי חובה? זה כל השאלה. האם אתה זורם? מה זה אם אתה זורם? אני רוצה להגיד לך משהו, אני חושב שלצאת ידי חובה זה אולי הפתרון, כן? כלומר, מה אתה לחוץ? תצא ידי חובה ותמשיך את החיים. מה זה לזרום? לזרום הכוונה להזדהות. אבל להזדהות, הדבר הזה דורש מן האדם מהפכה פנימית. לא כל אחד מסוגל, או לא כל אחד רוצה. לא, כי אני אומר, הרבה פעמים האלטרנטיבה היא פשוט לא להיות שם. זאת אומרת, עצם זה שאתה שם, נגיד מי שמתפלל במניין, עצם זה שאתה נמצא עם המתפללים במניין, אתה כבר פחות מ-10% באוכלוסייה שמתפלל במניין. אתה כבר חלק מהאליטה, אז מה אם אתה לא מזדהה ברמה של האלפיון העליון של אותם 10%? זה אומר, אגב, שהתפילה איננו דבר טבעי. כלומר, שרוב העולם לא מתפלל, ובין המתפללים יש קצת שמתפללים. נכון? כן, כן, ברור. אז זה יכול להיות... ואז השאלה של היהדות זה האם שוב ללכת עם ג'ון לוק, או עם אריסטו, האם להתאמן? טוב מעט בכוונה, מהרבות בלי כוונה, אנחנו מכירים את הדברים האלה. זהו, נגיד אנחנו עכשיו מגיעים... אבל אני רוצה להגיד משהו, הכיף הגדול שלי כל בוקר, יש רבע שעה הליכה בין ביתי לבין בית הכנסת. זה הזמן שאני אומר את הקורבנות. זה תענוג שאין כמוהו. איך? אבל אתה נתקע בעמודים? לא, לא. בעל פה? לא, לא בעל פה. אבל מה שמעניין מאוד בדבר הזה, זה שזה גם נותן קצב להליכה. אני יודע שכשמגיע לבית פלוני או לכיכר זה או אחר, אני יודע איזה שלב אני נמצא גם בקורבנות. הנה, פה אני חטאת, פה אני אשם, פה אני עולה. כן, כן, ממש ככה. כלומר, יש איזה חיבור ציורי עם התפילה, ואני חושב שזה משהו נפלא, כי זה הזמן שיש לך הרבה זמן. אז יש לי רבע שעה הליכה. אולי אני ממליץ אנשים ללכת לבית כנסת רחוק, אולי זה באמת מה שיעזור. או לעשות ספורט. כן, אבל תשמע, יש לתפילה איזשהו קצב משלה. לא במקרה המקובלים אמרו שלא לדלג בתפילה, או לא לחזור אחורה, או כל מיני דברים כאלה. בגלל שזה פועל משהו בנפש. ריתמוס. ברגע, זה ריתמוס, בדיוק קצב, ברגע שאתה תהפוך את זה לסוג של מדיטציה, זה כבר הופך להיות עוד יותר טוב. אולי כדאי שישלמו על זה. לא, האמת מה שאני חושב שלפחות הבעיה שלי זה שאני מתפלל בבית כנסת עם סגנונות מעורבים, שהוא גם ספרדי וגם אשכנזי, ואז הריתמוס משתנה כל הזמן. כי אם עולה חזן כזה, חזן כזה, חזן כזה, חזן כזה, אתה לא יודע למה לצפות. המנגינה שאני מכיר מהילדות היא המנגינה המרוקאית של מקנס. וכל פעם שאני הולך לבית כנסת אשכנזי זה קצת זר לי, למה שגדלתי עליו. אם כבר אתה מרוקאי, דווקא אצל מרוקאים התפילה היא ללא לחץ, נכון? נכון. כן, כן, ברור. אבל זה לא עובד. כן, זה הפעם היה הרב דוד עובדיה, אחד מגדולי הפוסקים במרוקו. אז הוא נסע... הוא מושמינה. הוא נסע לא משלנו, לא ממקנס. נכון, הוא מספרו. ספרו דבדו וכל הקהילות. זה כמעט גויים. אז הוא היה במטוס, אתה יודע, במטוס, יש כאלה שמתפעלים מנחה ליד השירותים, מפריעים לדיילות וכו'. אז התקבצו 10 יהודים, הוא היה גם שם. להפריע ביחד לדיילות. כן, כן. אז אחד
אומר לרב עובדיה, ככה, זה לו טפיחה בשכם, יאללה, מנחה. ככה, פתח אליהו. אני רוצה להתייחס רגע למה שאמרת, אולי תעשה על זה פרק בפני עצמו. יצא לפני שנתיים ספר של הרב אלישע אבינר בנושא של ילדים שעוזבים את העולם הדתי. התמודדות חינוכית עם ילדים שעוזבים את העולם הדתי, זה נקרא דור תהפוכות. ספר מאוד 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 מעניין, מאוד חשוב. הוא לא מתמודד עם הסיבות בעיקר לעזיבה, אלא נותן הדרכה להורים מה עושים עם. איך מתמודדים עם זה חינוכית. אבל בכל זאת, בחלק הראשון של הספר, הוא מונה 4 סיבות מרכזיות לעזיבה של העולם הדתי היום. הסיבה הראשונה היא אווירת החירות הכללית שקיימת בעולם. זאת אומרת, העולם שלנו לא אוהב כפייה, וזה הולך ונעשה יותר ויותר ויותר אינטנסיבי, העניין הזה של החירות. הסיבה השנייה היא תחושת חוסר המשמעות שיש לבני נוער או אנשים בכלל במצוות, מה זה עושה, למה זה טוב, מה זה נותן לי, לא נותן לי שום דבר, חוסר משמעות, הוא אמר 40% בסקר שעשו, עזבו את העולם הדתי, לא בגלל שום סיבה תיאולוגית, בגלל חוסר משמעות. סיבה שלישית, זה שנאת הפרטים, זאת אומרת, אנשים אוהבים את הרעיון של אמונה באלוהים, אבל מה זה קשור עכשיו לכשרות, מה זה קשור לצניעות, מה זה קשור, זה, הדבר הרביעי זה האווירה הפוסט-מודרנית, הוא אמר, הוא כותב שם שאנחנו חיים בעולם שבו הכל מאוד יחסי, וכל אחד בוחר לעצמו את הדרך שבה הוא בוחר להאמין, אז למה שאני אבחר דווקא בדרך שכוללת את כל המצוות? אני בוחר בדרך כזאת, כל אחד אורז לעצמו את העניין. הוא מסביר את זה בצורה קצרה. נתת לי חשק להיות דתל"ש. מה? נתת לי חשק להיות דתל"ש. בדיוק, יפה. אז 4 הסיבות האלה, הוא מונה, הוא אמר, כל מי שמנסה להבין את מה שקורה בדור הזה, צריך להבין את הלכי הרוח. אלה 4 הלכי הרוח המרכזיים, שגורמים לאנשים להתרחק מהעולם הדתי. אז זה נשמע כמו פשוט הלך רוח גם נוצרי, נוצרות מחולנת, זאת אומרת, זה בדיוק הייתה הטענה של פאולוס, זאת הייתה הטענה של קורח. אפשר להגיד מה שרוצים, פשוט תבין את הלך הרוח של הזמן. אבל אם תגלה להם, סתם אני ברגע שבתור ילד הבנתי שההלך רוח הנוצרי הוא הזלזול במצוות, בפרטים, בזה, אז כבר זה נראה לי פחות אותנטי לבוא ולהגיד את אותה טענה של פאולוס מלפני 2000 שנה. הרי כל פעם אמרו לי, תלך עם עצמך, תלך מה שמתאים לך. העיקר זה הרגש, לא המעשים. זה נכון ולא נכון, זאת אומרת זה נכון ולא נכון. בסוף, כל זרם שמתחיל לתפוס בעולם, או מצליח לתפוס בעולם, זה נובע מאיזה אמת שקיימת בתוכו. אתה לא יכול להתמודד עם טענה של מישהו שסוחפת המונים, אם אתה אומר לו, כל זה שטויות, טוב, זה הנצרות. זה נצרות. טוב, זה התחיל, פאולוס ביטל את ברית המילה, זה היה המחסום העיקרי להתקרבות ליהדות. אבל התורה כבר אמרה, ומלתם את עורלת לבכם. נכון, והנצרות העצימה את זה וכן הלאה. והנצרות ישבה גם על בסיסים של מקורות שמדברים על ביטול המצוות לעתיד לבוא. למה בכלל מופיע רעיון כזה ביהדות של ביטול המצוות לעתיד לבוא? לכאורה אנחנו אומרים, מצוות זה לכתחילה, זה מה שאנחנו רוצים, זה לעשות רצון השם. למה יש אפילו הווה אמינא כזו ביהדות של ביטול המצוות לעתיד לבוא? למה? כי כל הרעיון של מצווה אומרת שאני עושה משהו שיסוד הטרונומי אומר לי מה לעשות. בינינו, אף אחד לא רוצה לעשות משהו שמישהו אומר לו מה לעשות. אף אחד לא רוצה לעשות את זה, כולנו רוצים לעשות משהו. לא ילמדו עוד איש את רעהו. בדיוק, כי כולם יודעים לקטנים וגדולים. זאת אומרת, יש פה יסוד שבסוף אנחנו רוצים לעשות את הרצון האלוהי מרצוננו. באמת אחד הדברים המעניינים זה שיחד עם הלכי רוח הנוצריים האלה, שאפשר לקרוא להם פוסט מודרנה, זה גם משהו שהוא בסוף תופס איזושהי אמת שיש בנצרות ומעצים אותה. עוד פעם עם הפוסט מודרנה. עוד פעם, גם פוסט מודרנה וגם... לא, אבל גם... רגע, כל המחנכים הדתיים היום, באיזשהו שלב שולפים את המילה הזאת. עכשיו, חוץ מ10 רבנים ו3 פרופסורים במדינת ישראל, אני לא יודע אם יש עוד מישהו שיודע מה משמעות המילה. הרב, אבל לא צריך לדעת מה זה פוסט מודרנה. אתה מבין, כשאומרים לך שהכל יחסי ואין אמת אחת, אתה מבין את זה. אני לא חושב שרוב בן אדם ואם שלמה ארצי שר עם ישי ריבו בסלסולים, והאמת שאין אמת אחת, אז אתה מבין שהם לא יודעים גם מה זה פוסט מודרנה, אבל אתה מבין שמושג כזה לא היו שרים עליו לפני 40 שנה, והאמת שאין אמת אחת. מי שר על זה? מה זה? טוב, בסדר. אני חושב שרוב בני אדם חושבים שיש דעה אמיתית ודעה לא נכונה. הדעה האמיתית בדרך כלל מהונדסת מראש, על ידי חוגים מאוד מסוימים. זה בסדר, זה קיים. אבל להגיד שרוב בני אדם הם חושבים שאין אמת, אני חושב שזה קצת הגזמה. לא, ודאי. אנחנו כבר זה רק תירוץ, טענת נגד. כן. אני חושב שזה, השמעת הדעה שלא נראית לי, אין לי איך לסתור אותך,
אין אמת אחת, אין אמת, זהו, נגמר הדיון. פתאום אנחנו צריך להתחפר ולהתחיל להצדיק טענות כמו יש אמת, אין אמת. מה זה אמת? כן, או נגיד בעולם דתי, זו הכוונה, למה אתה לא שומר 1, 2, 3? כי אתה חושב שזה מה שצריך לשמור, אני חושב אחרת, שלום. זה פותר הרבה מאוד ויכוחים וסכסוכים. כן, אבל אנחנו רואים שיחד עם ההתגברות של... אבל זה קצת דומה למה שאמרתי על שורש נשמה לפני כן. נכון, זה בעצם פתיחת העניין, הכוונה, בן אדם יש לו איזה... לדעתי הנושא הזה שהרב פתח פה, כלומר כל הדיון הזה של הפתיחה של שורש נשמה, הכוונה שיש בן אדם שיש לו איזה, גם אנטי לפעמים וגם לא אנטי. שייכות או אי שייכות. שייכות או אי שייכות. עכשיו, אני חשבתי על זה, כשדיברתם על זה, דווקא בהקשר אחר, הרב קוק היה לו הרבה מאוד כבוד למימד הזה מצד אחר. זאת אומרת, הרי ההורים שלו, אחרי שיצאו נגד הכתבים שלו, אמרו לו, למה אתה לא מביא מקורות לדברים שאתה כותב? תביא מקורות, ואז לא יצאו נגדך. אז הוא אמר, זה לא יעזור, אני אביא מקורות. הם לא יראו במקורות את מה שאני רואה. הם קוראים את זה אחרת. זאת אומרת, הנקודה גם של שורש נשמה, זה לא רק במובן הכוונה, זה לא יעזור להתווכח איתו. זה יותר עמוק מזה. לרב קוק היה כבוד אפילו לסוג של הבנה אחרת. הוא הבין שהם מגוננים בעצם על משהו אחר. התפקיד שלי בעולם זה לא הוביל לזה נקודה אחת. התפקיד שלהם זה לגונן. השליחות שלהם. כן, השליחות שלהם זה זה. ואני אומר יחד עם הלכי הרוח הפוסט-מודרניים האלה, או הנאו-נוצריים האלה, יש גם בפועל ממש, אנחנו רואים באירופה, אנשים שמתאסלמים. הרבה נשים שמתאסלמות. ברור, כי האסלאם גברי בעולם שכל כולו חולשה נשית. אז אנשים מחפשים משהו להתאפס בו. כמו ג'ורדן פיטרסון. מה, הוא התאסלם? לא, ג'ורדן פיטרסון הוא הדוגמה המערבית של להחזיר את הגבריות, כלומר, את הוודאות, את העוצמה, את להתאסף, לאסוף את עצמך. למה נשים באירופה מתאסלמות? זה מעניין, לא? בגלל שהן מרגישות ששם לפחות יש מישהו, הבעל שלהם, יגן עליהם, הם לא יודעים אחר כך מה קורה, אבל זה הרגשה שיש משהו יציב. כן? אז אפשר להבין בהחלט את ההתפשטות של האסלאם, את האגרסיביות שלו. כמו שאומר השיר, אם אני רואה שהתחילה מלחמה, אז אני עובר מיד לצד שמנצח. והאסלאם מנצח. לא, אבל באמת זה מאוד מעניין שהם לא חוזרים לזה, נקרא לזה, כמו שהרב קרא לזה, הגבריות שלהם, שהייתה אצלם. טוב, כי התייאשו מזה, כלומר, סך הכל העולם המערבי נושא בקרבו תחושת אשמה אדירה. גם בגלל השואה, גם בגלל מלחמות העולם, וכזו, גם בגלל הקולוניאליזם. אז זה הפך להיות האשמה עצמית, הלקאה עצמית שאומרת שלהיות אירופאי ולבן זה חטא. ולכן מחפשים איזשהו מקור החייאה מבחוץ. אז זה לא משנה, יתעלמו לחלוטין מן הברבריות של דאעש ושל האחים המוסלמים וכו'. לפחות שם יש מישהו שמוכן למות בשביל משהו, מישהו שמוכן לחיות בשביל משהו, אז אולי כדאי להצטרף אליהם. זה מין ייאוש אפשר לומר. אגב, זה גם אומר, עד כמה זה משמעותי שהיהדות תשמיע את דברה דווקא בעולם כזה. אז אולי השמעת דברים שלנו, אולי הכי משמעותית, זה משהו שאני חושב שזה כדאי לדבר עליו ממש בכל שיחה. לא משנה מי אתה מדבר, על מה אתה מדבר, כדאי לדבר גם על זה. הדמוגרפיה. הדמוגרפיה בישראל היא משהו נפלא. שנייה, רגע, אני לפני 3 שבועות הייתי בלונדון, וסטיבן פינקר בא ודיבר על מדוע הנאורות היא כזה דבר נהדר וטוב, וכמה היא הועיל לעולם, גם במובנים החומריים וגם בכל המובנים. אמרתי לו, אוקיי, יופי, מה עם דמוגרפיה? זה באמת משהו ענק שאנחנו חייבים להתמודד איתו. עכשיו, זה לא רק באירופה שהדמוגרפיה היא של מוות, אלא גם בסוריה, גם באיראן, גם בטורקיה. זאת אומרת, אנחנו מצפים מאותם מקומות שהם הכי מוסלמים, שהם יהיו פונדמנטליסטים ככה כמו שצריך, 6-7 ילדים, כלום. גם שם דמוגרפיה של ילד, 2, 1, 0, כלום. נכון. זאת אומרת, זה סימן מובהק לאובדן תקווה. ייאוש, כלומר, מחשבה שאין לחיים משמעות בשביל מה להביא ילדים לעולם כל כך רע. זה מה שהם אומרים לעצמם בעיניך? זה בתת מודע שלהם. סך הכל אתה יכול להגיד התמערבות. זה לא דבר הכי טבעי בעולם לאישה, פשוט לרצות ילד מין, דבר הכי ביולוגי, הכי טבעי, כמו שאני רואה אישה יפה, אז היא תראה תינוק יפה. יש היום אמצעי מניעה. אנחנו בעולם אחר. אבל אישה רוצה להוליד, לא? זה הרי השם שלה גם, חווה.
אני חושב שאישה רוצה לא כל כך להוליד, היא רוצה יותר ללדת, אבל בסדר. אבל זה לא הדבר היחיד בחיים. כלומר, היום יש איזו מין סטיגמטיזציה שאישה איננה מכונה של לידות, כן? אתה מכיר את הסיפור? לא מכונה, אבל לפחות עבודת יד. שואלים בבית ספר, המורה שואלת איך ילדים באים לעולם. אז אחד אומר, כן, אני יודע, ההורים שלי הלכו לבית היתומים במוסקבה והביאו אותי. השני אומר, כן, אמא שלי הלכה לבית החולים, הזריקו לה משהו וככה הגעתי. השלישי אומר, כן, ההורים שלי לקחו פונדקאית וככה באתי לעולם. נו ואתה, להורים שלי אין כסף, הם עשו אותי לבד. כן, אז זאת אומרת שהיום הפוריות איבדה את הקשר שלה עם האהבה. כלומר, יש איזו הפרדה בין הפוריות לבין, אפשר לומר, העונג, התאווה. אנחנו מוצאים את זה בתורה, עם הסיפור של למך של 3 נשים. אחת בשביל היופי, ואחת בשביל ההולדה. זה בסופו של דבר עולם שמפריד בין תוכן החיים הפנימי לבין קליפת החיים, זה עולם שבסופו של דבר בו הדמוגרפיה האלטרנטיבית היא המנצחת. איך אתה מסביר את זה אבל שגם בעולם האסלאמי? הדמוגרפיה היא זוועה, הרי אותם גברים יכולים לכפות על האישה, את תביאי לי בן זכר, נגמר הסיפור. כן, כן, ברור. וכלום. כי הם צריכים עוד ללמוד מה זה אהבה. אתה יודע שהיהדות היא, אני חושב, המסגרת הרוחנית היחידה, שבה רואים את האיש ואת האישה כמשלימים זה את זה. דבר מפתיע. כן, דבר שהיה צריך להיות מובן מאליו. אפילו המדרש מעיר על כך, שהמילה אישה היא הנקבה של המילה איש, וזה רק בעברית. בשפות אחרות זה לא כך. זאת אומרת שההזדקקות שלי אל המין השני, זה הזדקקות פונקציונלית. זה מביא לי תועלת, לא מביא תועלת. המושג של אהבה נעלם. ואולי זה אחד הערכים שצריכים לדבר עליהם ביותר, זה מהי האהבה. כן? כי האהבה היום נחשבת לסוג של מוות. כן? זה הביטוי, אני מת עלייך. כן? זאת אומרת, או אני מתה עליך. זאת אומרת איך אומרים? תן לי לחיות, אחרי זה אתחתן. זה אומר הכל. זה אומר הכל. כן. כן, כי האמת... בעוד שצריך להבין שאתה לא תחיה עד שלא תתחתן. אני אגיד משהו קצת פרובוקטיבי, אבל גברים סמרטוטי רצפה, גברים מסוימים סמרטוטי רצפה. אני סתם ניקח רגע את השיח הרווח בין גבר לאשתו. אתה רוצה, אני אעשה לך טיפול פסיכולוגי. כן, לא, בסדר. לא? אנחנו לא בווידוי של הטיפול. הבעל אומר, אני שאלת אשתי, אני זה, וואי, אשתי תהרוג אותי. עכשיו, תחשוב בוא נדמיין רגע, שהיינו שומעים אישה אומרת, וואי, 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 בא לי לרצוח אותי. סתם, אותו, וואי, או נגיד אני שומע מהרבה נשים, וואי, דיר בלק אם הוא יעז לעשות את זה. סליחה, ככה את מדברת לבעלך? אם בעל יגיד לאשתו, וואי, דיר בלק אם זאתי עכשיו מבזבזת 4,000 שקל על תיק. לא שומעים מילים כאלה. זאת אומרת, הגבר מפחד מהאישה, והאישה מפחידה את הגבר, כאילו עכשיו הוא רועד רק אם היא תשמע משהו. זה בצרפת יש איזה איש פוליטי יהודי בשם אריק זמור, עשה בז עם הספר שלו, מה שנקרא המין הראשון. זה ההדרת הגבריות. וזה נקנה במיליונים. כנראה שיש חברה שבה באמת המעמד של הגבר הוא כבר לא פחות ברור, לא יודעים מה הוא עושה פה בכלל. כן, יש בהחלט על מה לדבר, אבל אתה יודע, זה לא פייר. אנחנו בפורום של 3 גברים. נו. תביא אישה, בוא נדבר. נכון, אבל אני חושב... האמת, הבאתי את נעמה אנסבכר ודיברתי איתה בדיוק על אותם נושאים, היא גם מטפלת זוגית, אז היה מעניין. כן, זה יותר פייר. אני חושב פתאום שתוך כדי הדיון, שאולי זה לא במקרה, שחברה, כמו החברה המוסלמית שמאדירה את אלוהים, היא גם חברה מאוד מאוד גברית, וחברה מערבית שבה אלוהים נמחק, ובעצם האימננציה הופכת להיות המרכז, אז בעצם הנשיות הופכת להיות הדמות המרכזית. זאת אומרת, תמיד חברה שיש בה אלוהים חזק, יש בה גם גבר חזק. וחברה שבה אלוהים חלש, יש בה גם נשיות יותר חזקה. אולי. אולי ביהדות יש אחדות. ובגלל זה ביהדות יש דיאלוג. בגלל שאלוהים נותן מקום לנברא. במקום אמיתי. יש לנו קבוצה של בני נוח בהודו, הם מקיימים 7 מצוות וכדומה, אבל הם גילו שאיש ואישה הם זוג.
ואומרים, זה הפך להם את החיים, כי בהודו באמת יש שם סמכותיות יתרה, הבעל מכה את אשתו וזה, ופתאום הם גילו שיש עולם אחר, והם אומרים שזה הפך אותם להיות מאושרים. נפלא. אז זה אומר שבעצם הדרך שבה אלוהים מתגלה, הוא מעצב ומכונן את הזוגיות. בוודאי. אני זוכר ששמעתי ראיון של רענן, לא ראיון, זה דו-שיח בין רענן שקד לעירית לינור, והיא אמרה לו ברגע של כנות, היא אומרת, אתה יודע, הנה, זה ההבדל בינינו. אתה חושב שהתא הבסיסי של האדם זה היחיד. אני אומרת, התא הבסיסי זה זוג. וזה הוויכוח בינינו, בין האינדיבידואליזם לבין הפמיליזם. כן. כאילו, המשפחתיות. הרב יעקב אריאל אמר, אני פמיליסט. פמיליסט, כן. באמת יש עוד סוגיה שככה הופכת קרביים, זו, כפי שהרב גל אלוף תיאר אותה, דת החטופים. זאת אומרת שהפכנו את החטופים לסוג של אלוהים, אנחנו מוכנים להקריב את כל היקר לנו, כולל את העתיד של הילדים שלנו, עבור 10 אנשים בחיים. נכון, 10? זה לא עבורם. כלומר, מה שאתה קורא דת החטופים, זה מקודם על ידי אנשים שלא אכפת להם באמת מהחטופים. זאת אומרת, הם עשו את כל הטעויות האפשריות, כדי להקשיח את העמדות של הצד השני, וזה יותר משמש בתור כלי ניגוח פוליטי שמגמתו להפיל ממשלת ימין. ברור שיש את זה, ברור שזה הכוונה היא כדי להפיל את נתניהו, אבל אני חושב שיש משהו הרבה יותר עמוק. גם אם נתניהו היה נופל, הם היו ממשיכים, כי הם מחפשים איזה אלוה. אנחנו היום בדור שאנשים זקוקים לאיזשהו אליל. אבל אני חושב סליחה על הפרגמטיות שלי. העמדה של נתניהו בנושא הזה היא הרבה יותר הומנית, והיא זו שיכולה בהחלט להביא את החטופים הביתה. מה העמדה? להביא עוד עסקאות? לא, אני לא מדבר על העמדה הזאת. אז איזה עמדה? העמדה שצריך להכניע את החמאס. והכנעת החמאס היא הדבר היחיד שעוד איכשהו יכול להביא את החטופים, וצריך לזכור, הכנעת החמאס היא לא בשביל להביא את החטופים. נכון. הכנעת החמאס היא בשביל... שיהיה צדק, זה הצדק. בשביל להכניע את החמאס. שזה מטרה נעלה שאין כמוה. אבל זה נקודה שלדעתי לפעמים משיחה את הדעת, כלומר שהופכים את זה לדעת, זה נכון שיש פה איזה מימד מסוים דתי סביב סיפור החטופים, אבל זה לא הנקודה. הם מתוחכמים, אנשים מתוחכמים הרבה יותר ממה שחושבים. כי הנקודה בסוף היא לא החטופים. הנקודה בסוף זה לגרום למדינת ישראל, כמה הזוי שזה נשמע, להיכשל במלחמה. המטרה היא להיכשל במלחמה. למה? כי אם ננצח במלחמה הזו, אז זה מחייב אותנו... קודם כל, אז הימין בכלל יעוף, בגלל שאם הצלחנו לנצח. אז בואו קודם כל נפסיד, קודם כל תשימו את החטופים במרכז, ואחר כך אנחנו נראה. למרות שכל הפעולות שהם עושים מכשילות את אירוע השבת החטופים. אתה אומר לעצמך, מה ההיגיון? אתה בעד החטופים, ואתה לא מוכן לעשות הכל באמת. אתה לא מוכן באמת לעשות את הכל. אז למה? כי זה לא הסיפור, ואנשים לא מבינים את זה. זה מאוד מאוד קשה לשמוע בן אדם מדבר, ולהבין מה המניעים הפנימיים שלו. מאוד מאוד קשה. זה מזכיר לי משהו ששמעתי פעם מאיזה חבר, שאוהד הפועל תל אביב לא עלינו, היה יום שישי בבוקר, והוא אומר לי, ניצחנו אתמול. אמרתי לו, לא, אתם בכלל משחקים ביורוליג. אמר לי, כן, אבל ברצלונה ניצחה אתכם, את מכבי. אמרתי לו, לא הבנתי. כאילו, אני מבין את זה שאתם שונאים את מכבי, אבל יש פה ברצלונה, זה כאילו קבוצה של גויים מול קבוצה של מכבי, בסדר, גם גויים, אבל גויים שלנו. גויים לבושים בצהוב. אז זה מרגיש לי ככה עם מחנות פוליטיים, הם שמחים כשנתניהו מפסיד, אבל נתניהו, הם שוכחים שהוא מייצג אותם. לא איזה סקטור, לא איזה מכבי. אבל גם האמירה הזו היא חוסר הבנה של המהלכים האסטרטגיים הפוליטיים, כי אם הוא יפסיד, יש סיכוי שהם ינצחו מתישהו. יש סיכוי שהם ישחטו. מה? יש סיכוי שהם ישחטו. תראה, יש עמדה עקרונית שאסור למדינת ישראל להיות חזקה. נכון. וזה חלק מהפנמת האנטישמיות, זה חלק מהפנמת האתוס הנוצרי, אבל זה משהו הרבה יותר עמוק, זה הסירוב להיות עצמו. כי אם אתה מנצח, אז יש לך גם שיח, יש לך גם אמירה, וכמו שהאמריקאים כשהם חזקים, אז הם גם קובעים מעולם של ערכים לעולם, ואנחנו לא מעוניינים להיות אלה שהערכים יקבעו על ידם. זה כל המאבק שיש היום בכלל על הובלת התרבות האנושית, מי בעצם מוביל את התרבות? אנחנו חוזרים להטינגטון בעצם. הטינגטון. כן.
התנגשות הציביליזציות. הקלאש, כן, Clash of Civilization. זאת אומרת שאנחנו בעולם שבו יש מלחמת עולם, בדבר השאלה מי יוביל את התרבות האנושית. ואנחנו לא מעוניינים להיות חלק מהסיפור הזה, אנחנו כל הזמן אומרים, אנחנו באים כחלק מן העולם המערבי. אבל לא, אנחנו לא. הנטינגטון אומר שלא. כן, ברור שאנחנו לא. הוא לא נותן מקום אומנם מרכזי מאוד לציביליזציה היהודית. נכון, שזה הערת שוליים אחת. אנחנו הכנסנו להערת שוליים בספר. כן, אבל זה דווקא, אתה יודע, לפעמים הנקודה הקובעת, מההוראות היא תמיד קטנה. נקודה ארכימדית. כן, נקודה ארכימדית. למשל, הספר, המניפסט של המפלגה הקומוניסטית, השפיע יותר על העולם, מאשר כל הכרכים האהבים של הקפיטל. למרות שאת זה שמעון פרס אהב להקריא לסוניה בלילות אהבה. כן? כן. את מה? דס קפיטל. כן? טוב, יפה. יפה או לא יפה. האמת היא, אחד הדברים שהכי מעסיקים אותי בתקופה הזאת, אני מאוד משיחי במשהו כמו שנה האחרונה. הזוי. לא, אבל משיחי במובן קצת טכנולוגי. אני חושב שהילדים שלי לא יעבדו יום בחייהם, בגלל מהפכת ה-AI, שתגיע לדברים פיזיים, כמו להכין פה את האולפן לקראת הרעיון, שתגיע לדברים כמו אבטר, שבמקום שננהל שיחה משולשת, אתה תיתן הרשאה להשתמש באבטר שלך וגם אתה, ונשים פה איזה, לא יצטרכו לבנות אולפנים בכלל, יבנו רקע הכי יפה שיש. נפלא. וזהו. לא, אף אחד מאיתנו לא יעבוד. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. לא, זה משהו מהרמב"ם, שכל העולם כולו יעסוק רק בדבר אחד. לדעת את השם. לא, אבל הרב, מה יצא? תמיר אומר שגם זה לא. אנחנו לא נשב פה אפילו לעסוק בדעת את השם, כי האבטרים יעשו את זה. וניורולינק, זאת אומרת, ניורולינק זה, לאילון מאסק יש חברה שבעצם עוסקת בלהתחבר אל המוח, ונגיד אנשים שמשותקים מהצוואר ומטה, כמו אותו, איך קוראים לו? סטיבן הוקינג. אז הוא יכול לשחק משחק מחשב עם הידיים שאין לו, אבל זה מחובר ישירות לראש, הוא מניע, והדבר ההפוך שיכול להיות, ויקרה בטח בקרוב, זה לחזק את המוח שלנו. המוח שלנו יכול להיות מחובר ל-GPT, להיות מחובר לכל העובדות בעולם, לכל המידע, לכל הגמרות שאני מצטט באופן שגוי, רבי ישמעאל, בכלל זה רבי יוחנן, לא רבן, בדיוק, ואז הרב יתקן, אין את הטעויות האלה. ואף אחד מאיתנו בעצם לא יהיה דרוש. יפה, ואז נצטרך לחזור אל העיקר. לשיח הנשמתי שלנו. זהו, אני במובן הזה חסיד של מורי דוקטור דניאל שליט, שאנחנו מתכתבים הרבה על הנושא של בינה מלאכותית. דוקטור, הוא עזב את האקדמיה, ברוך השם. אז הוא כותב לי לאחרונה הרבה על הבינה המלאכותית. זה נכון שדניאל שליט הוא בקו המאוד מאוד מתנגד, אבל הוא אומר שהסכנה הגדולה ביותר של העולם של הבינה המלאכותית, זה רדוקציה של המימד העליון של האדם לפונקציות טכנולוגיות. כלומר, יש דברים שלא עושים להם רדוקציה, והבינה המלאכותית בעצם מנסה לייצר אשליה של מימד נשמתי, וזו הסכנה הגדולה שלה. היא הופכת את המכונה להיראות כמו אדם, להישמע כמו אדם. אם אתה באמת מאמין שיש לאדם נשמה, זה לא יצליח. רגע הרב. הסכנה שאני נפגש איתה נגיד עם בני נוער, שהיום בני נוער משתפים בדיכאונות שלהם ובקשיים שלהם את ה-ChatGPT. הם אומרים, אני בדיכאון, מה לעשות? כלומר, במקום לפנות לאדם, הם פונים למכונה, שהמכונה אין לה אישיות. היא לא תייעץ להם כמו בן אדם, אבל זה המצב שאנחנו נמצאים בו, ולכן למרות שיש צד שמאוד מתלהב מהבינה המלאכותית, חייבים מהצד השני להצביע על הסכנות. אני רוצה בבמה החשובה הזאת להגיד, אני אומר הסכנות. לא, רגע. לעבוד זה מה שאני קם בשבילו בבוקר, זה מה שנותן לי משמעות. אני לא מדבר רק על זה. אני חייב לנצל את הבמה הזאת. חבר שלי שהוא מתמחה בבינה מלאכותית, הוא אמר, אנשים, אל תשתפו דברים אישיים את הבינה המלאכותית. אל תשתפו דברים אישיים, מכיוון שמאחורי המערכות האלה עומדים אנשים שהראש שלהם הוא עסקי, הם ינצלו את הדברים האישיים שאתם משתפים לדברים שמועילים להם. אז תשאלו שאלות, אבל אל תשתפו בחיים האישיים שלכם, זה לא טוב. אז ישבתי ביום חמישי בערב, אחרי המפגש עם מלן פיליפס, שיש לו שתינו היינו בו, עם דוקטור רועי יוזביץ', שהוא מומחה לבינה מלאכותית, והוא סיפר שהוא מתייעץ עם ה-GPT לגבי כל מיני מריבות, חס וחלילה שיש לו עם רלי, ורלי אמרה את אותו דבר, שהיא גם אשתו, והיא מתייעצת גם, והם עונים אחד לשני באמצעות דברים שה-GPT מנסח להם, ובעצם רועי אומר... והם חיים באושר ואושר, לא, והם זוג מופלא. עכשיו יכול להיות שזה חריג המעיד על הכלל, אבל שניהם ממש אמרו
בכל דבר שכדאי יהיה להתייעץ עם מישהו חכם מאוד, כדאי גם להתייעץ עם GPT. אז זה בדיוק הפוך מה שאתה אומר. נכון. זה לא בדיוק הפוך, מכיוון שאני לדוגמה התייעצתי איתו על כל מיני עניינים תורניים, אני לא אגיד לכם את השטויות שהוא פלט, פשוט טעויות, הוא אומר לך, מה הבעיה? אני כאילו תמיד מצביע על זה. אולי תשמע בהקשר הזה את מה שאמרתי דווקא שבוע שעבר בסוגיה הישראלית על ה-AI. היה לי שיעור על הדבר הזה, ואני חושב שאמרתי דברים חכמים, אני חושב שההבחנה היא תמיד תהיה בין מה למי. ה-ChatGPT, הוא אפילו הפסיכולוג שלך, הוא רק סך הכל נותן לך שירות, הוא נותן לך משהו, אבל המישהו זה לא דבר שאפשר להחליף אותו, כלומר, אם דניאל שליט כל כך מפחד מהרדוקציה של האישיות לצרכנות, אז זה סימן שאולי הוא לא כל כך מאמין בנשמה. כלומר, אם באמת אני נשמה, אז שום תוכנית, שום מערכת אינטרנטית לא תשנה את זה. נכון ולא נכון. נכון, בגלל שאובייקטיבית... נכון זה אני מסכים. נכון, אובייקטיבית זה נכון, אבל אנחנו יודעים בהיסטוריה שהיו כל מיני זרמים שנאבקו בעצם בממד הנשמתי הזה, ויכול להיות שבסוף הם יפסידו, אבל איזה מחירים יהיו לנו בדרך? בסדר, ברור לגמרי שזוגיות זה הדבר המנצח, אבל הפורנוגרפיה הפילה חללים רבים בדרך אל הזוגיות האידיאלית. כן, אבל זה אדרבה, כיוון שהפורנוגרפיה לא מספקת את הזוגיות האמיתית, אז בסוף, הקסם שלה ייפול. הרב, בסדר, השאלה מה יקרה עד הסוף. בסוף יהיה טוב, אנחנו יודעים, אבל מה יקרה בדרך? אז אני חושב שצריך לראות את הטוב שיהיה בסוף, וזה יעזור לך גם להתגבר על הטווח הבינוני, שאתה כל כך מתיירא ממנו. אני לא מתיירא ממנו, אני חושב שצריך פשוט לחסן את האנשים בפני הסכנות של הטווח הבינוני. זהו. ואני אגיד שאני מפחד לזה שבעצם אני, אבל אני חושב שגם עוד הרבה אנשים, לא יקבלו טלפון כי צריכים אותם. ולכמה מאיתנו באמת יש לתת משהו שהוא מעבר לצריכים אותך. נגיד, הרבה ילדים מתקשרים להורים, תסיעו אותי. לא יהיה. לא יהיה את הצורך הזה. אף אחד מאיתנו לא יהיה, אף אחד מאיתנו יהיה אסור לנו לנהוג, כי יהיו מכונות אוטונומיות, והילד יזמין את הרכב AI, וילך להסתגר בחדר שלו. איך נוכל לדבר עם נהגי מוניות חכמים, שיגידו לנו הרבה יותר טוב מכל פוליטיקאי מה צריך להיות במדינה? יכול להיות שיהיה AI, שיהיה נהג מונית, והוא יותר חכם מהנהגי מוניות. והוא יגיד, נו, מה אתה אומר על ביבי? ואתה מתחיל לדבר כל הרבה, כבר הגענו. טוב, בוא נמשיך לדבר בטלפון. טוב, בסדר. לא, והוא גם לא יגיד לך אף פעם, יגיד לך, היה מגעיל, הוא לא יקלל אותך, יגיד לך, טוב, בסדר. אתה רוצה שאני אעשה לך את זה ב-PDF? אבל אני באמת חושש מהדבר הזה, כי אני חושב שמה שמשאיר אותנו שפויים, אני יודע כמה, נגיד, לי בתור גבר, או אני יודע גם גברים אחרים, מה המשבר הכי גדול של גבר? להיות מפוטר. אחד המשברים, כן. לא, אני חושב שהרבה פעמים זוגיות נשברת, שמעתם פעם על זוג שהתגרש כי האישה פוטרה? כאילו, האישה פוטרה, ואחרי כמה חודשים בבית, זה התפרק. הרי לגבר לא כואב לראות אישה יושבת על ספה. נכון, נכון. והדבר הזה, אם אנחנו בעצם נהיה כולנו מובטלים, ולא נלמד מהציבור החרדי, וזה הדבר הגדול של הציבור החרדי. אז תהיה תרבות אחרת. אני לא מתיירא מהתפתחותה של התרבות האנושית. אתה יודע, אפלטון אמר שהידרדרות האדם התחילה בזה שהוא המציא את הכתב. אני לא חושב שהוא צודק. כלומר, אפשר להבין מה שהוא אומר, שהכתב הוא במקום הזיכרון, במקום האישיות. בסופו של דבר זה שחרר את האדם, מאפשר לו להתרכז בעיקר. שמה הוא העיקר? הנשמה שלו. מה זה אומר להתרכז בנשמה? שאם אתה מאמין שיש לך נשמה, אז זה מה שינצח. טוב, האמת היא שלכם גם יש איזשהו סם, תרופה, נוגדן נוסף לכל העניינים שדיברנו עליהם. סם חיים. כן. בעצם, ליאור, אתה מנהל את בית הספר הגבוה לחוכמת האמונה. מה אתם מדברים שם? בית הספר הגבוה לחוכמת האמונה הוא פלטפורמה נפלאה, לעסוק בכל הנושאים שדיברנו בשעה הזו. ויותר. ולנסות לייצר סוג של אופק חדש למדינת ישראל. ממש. ולעולם. ולעולם, כמובן. כי אם למדינת ישראל יהיה טוב, לעולם יהיה טוב. הנקודה של בית הספר הגבוה לחוכמת האמונה היא מפגש של אנשים בעלי יכולת אינטלקטואלית, יכולת אישיותית, ולעסוק בסוגיות ליבה שבמרכז החברה הישראלית והעולם כולו. פסיכולוגיה, כלכלה, משפט,
אומנות ויצירה, ועוד ועוד כל מיני נושאים כאלה, והחידוש הוא שאנחנו לומדים אותם ממש ממקורם, כלומר על ידי מרצים שמתמחים בתחומים האלה, ואנחנו עוסקים בהם מהזווית היהודית. הרב מוביל את הבית ספר במובן הזה, זאת אומרת, תמיד אנחנו לוקחים... כן, הרב אורי, ובעצם בשנתיים שאנחנו לומדים בתוכנית, אנחנו עוברים, כמובן, אנחנו לא יכולים להתעמק יותר מדי, אבל אנחנו עוברים על הנושאים האלה, מתעמקים בהם, גם מהזווית הכללית, גם מהזווית היהודית, ובעצם מנסים לתת סוג של אופק רעיוני לתרבות, לחברה בישראל ולעולם. הרב? יפה מאוד. זה סך הכל, אחד הדברים שיכולים לפתור הרבה מהבעיות של העולם בכלל, זה הרחבת האופקים. הרי כל אחד מתיירא מהשני, כי כל אחד רוצה לשמור על עצמו בתוך הגבולות התודעתיים שלו. ודווקא בית הספר הזה אנחנו פתחנו לאנשים את האופקים, ואז אנחנו רואים גם שהם אחר כך הבוגרים שלנו הופכים להיות בעלי השפעה בחברה הישראלית, בעמדות השפעה, וסך הכל חוזר היום השיח אל מעבר לסטיגמות ולסטריאוטיפים. ולכן אשרנו שהבית ספר הזה קם, אני חושב שאנחנו עובדים ביחד בנושא הזה, ואנחנו רואים שנוצרת גם קהילה של אנשים שחושבים, ואידיאליסטים, ואיך קוראים לזה? זה בית ספר גבוה לחוכמה של האמונה. לחוכמת האמונה. כן, הרי תמיד דיברו שהיהדות איננה פילוסופיה, איננה מחשבת היהדות, או מדעי היהדות, או דברים כאלה. ובמקום זה, בישיבות רגילים לדבר על לימודי אמונה. שזה ביטוי יפה, אבל הוא גרם גם לנזק מסוים, והוא שאנשים חושבים שלהאמין זה ההפך מאשר לחשוב. ראיתי ברב קוק בהרבה מאוד מקומות, הוא מדבר על זה שצריך להקים מוסד עליון לחוכמת אמונתנו. הדבר הזה הוא משמעותי, כי תשאל את עצמך, איפה מתבררות דעותיה של היהדות? האם היהדות בכלל היא רלוונטית לעולם, או שהיא רק איזה פולקלור נחמד, שמסתגר בתוך בית הכנסת ושולחן השבת? כן? אז אני חושב שתשובות לשאלות האלה הן קרדינליות, ובזה אנחנו עוסקים. אז בוא נשאל שאלה האחרונה. האם ליהדות יש גם מה לומר על גיאופוליטיקה? בוודאי. יש את כל העניין הזה עם הדרוזים, בהר הדרוזים, במערב הגולן. אתה יודע שהיהדות יש לה מה לומר גם על הפרט, אבל בעיקר עוסקת בפוליטיקה. תמיד שואלים אותי, מדוע הרבנים עוסקים בפוליטיקה? אז אני תמיד עונה, אז במה יעסקו? כי הרי היהדות, אם אתה קורא אותה בצורה משוחררת, ללא דעות קדומות, זאת תוכנית פעולה גיאופוליטית, ונברחו בך כל משפחות האדמה. נביא לגויים נתתיך. זאת אומרת אפילו אני אומר, יש משפט שאנחנו שמעו אותו פעמיים באהבה בכל יום תמיד, והוא, אתה זוכר אותו, שמה ישראל, מה אומר רש"י? השם שהוא אלוהינו. עכשיו. ולא אלוהי האומות, עתיד להיות השם אחד. זאת אומרת, אפילו הביטוי הכל כך מרכזי הזה, איננו הבעת אמונה, כי עם תוכנית פעולה. וזה אנחנו קצת שוכחים, שהיהדות רלוונטית לעולם, והדבר הזה הופך להיות חירומי, בעקבות כל השינויים הגדולים שהעולם עובר. זו קומה, אני מרגיש כשאני למדתי במכללה למדינאות במחזור הראשון, הרגשתי, זו הייתה סוג של השלמה, למדתי עדיין בישיבת מרכז הרב, והייתי נוסע בימי חמישי לקדומים, ללמוד בתוכנית לבית הספר הגבוה חוכמת האמונה, ולמדתי שם על דברים. לא, נסעת למכללה למדינאות. כן, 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 אתה רואה. למכללה למדינאות. רבן יוחנן מזקן. כן, בדיוק. אז במכללה למדינאות למדנו על גיאופוליטיקה, ביטחון, כלכלה, צבא. למדנו על דברים שאמרתי, וואו, למה בישיבה אנחנו לא לומדים את הדברים האלה? בישיבה כאילו אנחנו לומדים דברים שהם דברים גדולים, אבל כאילו לא מתכתבים כל כך עם מה שקורה במציאות. ואז פתאום שני הדברים האלה היו בשבילי שני עולמות. ואני מרגיש שמה שאנחנו עושים בבית הספר הגבוה לחוכמת האמונה, זה מפגישים את שני העולמות האלה, שבשבילי הם היו אז שניים מנותקים. כלומר, הישיבה זה היה עולם אחד, מכללה למדינאות זה עולם אחר. עכשיו יש מקום שבו אפשר להפגיש בין שדות המחשבה האלה, וזה דבר קריטי. נדמה לי שזה בעצם אפשר להגיד גם הקומה השנייה של בית המדרש החדש של מדינת ישראל. כלומר, יש את הקומה הבסיסית, שאנחנו לא באים להחליף אותו, אבל הקומה השנייה זה בית המדרש שעוסק בעצם בכל תחומי המחשבה. ומה שהתורה עוסקת בו באמת. נכון. עד כאן, הרב אורי שרקי, הרב ליאור לביא.
תודה רבה. תודה רבה לך. שלום שלום. להתראות לכולם. אוקיי, עצרו הכל, בואו נדבר דוגרי רגע. אתם מאזינים עכשיו לפרק שהשקעתי בו שעות של תחקיר, הקלטה ועריכה, אתם נהנים מזה בחינם וזה מעולה. אני רוצה שתהנו מזה, אבל יש דרך שבה אתם יכולים להפוך ממאזינים פסיביים לשותפים אמיתיים במסע הזה. קוראים לזה על המשמעות פלוס. זאת לא תרומה, זו עסקה. אתם נותנים לי תמיכה חודשית קטנה שמאפשרת לי להמשיך ליצור את התוכן הזה במקום, אתם יודעים, לעבוד בשביל משהו שמכניס כסף אמיתי. ומה אתם מקבלים בתמורה? אתם מקבלים את הגרסה המלאה, אתם מקבלים את מפגשי הקהילה שלנו שמרגישים כמו שיחת סלון אינטלקטואלית, ואתם מצטרפים לקבוצת הוואטסאפ שהיא בעצם המוח המשותף של הקהילה הכי מעורבת שלנו. זה לא הכל. בקיצור, אתם משלמים על עוד תוכן, ועל הדרך מוודאים שהפודקאסט הזה ימשיך להתקיים. אם זה נשמע לכם הוגן, הלינק להצטרפות נמצא בתיאור הפרק. זה כנראה יהיה הקפה הכי משמעותי שתקנו השבוע. תודה רבה. ועכשיו, באמת סיימנו.